אורנה חביב. יופי של הפלנצה קיבל. אנחנו מחפשים מישהי ניסיון מנדלן שתעזור לי פה. הנה, זה נראה לך זמן טוב ללמוד מקצוע חדש. מה אם זה לא יסתדר? אופי, הוא נתן לי צ'אנס. מנהלת אדמיניסטרטיבית זה בעצם יד ימין שלי. אפשר להעיר משהו קטן? אני חושב שיכול מאוד להתאים לך בזום. 39 מעלות, לא הודע לי מהידיים. בואי לאמא. ידיים חמה, שערית. מרגישה יותר טוב, נכון? שיחקת אותה. יצא לי, לא תכננתי. מהיום אנחנו עובדים אצלה. שכחתי, מאמי, שכחתי, סליחה. אני נדבר בזמן. רגע. אוקיי, אז נדבר מחר, בסדר? מה, אין לו חיים? חיי לליביץ'. תראה להם עד שבת. אבל אני אעשה שמכה שתרים אותה. ג'סי. היית מעולה היום. מבינה כמה כסף עשית, את קולטת? אוי. תליק את האור, בני. תגידי, אורנה, אי אפשר לצחוק איתך? ידעת, אני מאוד השתדלתי לפרגן לך על הקריירה שלך, ונסיעה לחור, די, תתעוררי. נו! אורנה, נחת. מי שירצה, תעסיק אותה.